שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. לצערנו הרב, לא כל גבר שהוא נכנס בתוך קהילה, וכמובן, אם אני אומר קהילה, אני מדבר על בית כנסת, איפה שיש הרבה אנשים עם אמונה במשיח תדכנו, לפי שמו ישוע. ואלה שהם באו למקום הזה כדי ללמוד, כדי להלל את השם, כדי לברך את אנשים אחרים, כדי פשוט לעזור לאנשים אחרים, לעשות את תוכניתו של השם ביחד. אבל שוב, לצערנו הרב, יש אנשים שהם נכנסו לקהילה הזאת לא כדי לעזור, לא כדי ללמד או ללמוד מה שהם באו כדי לעשות, לגרום בעיות, כדי לגרום נזק לאנשים. ועכשיו שאול, שהוא רוצה ללמד אותנו איך לטפל באנשים הללו, איך להגיב להם, מה כדאי לעשות ומה לא כדאי לעשות. לכן אני מזמין אתכם שאתם תפתחו את הספרים שלכם למקום שלנו. אנחנו למדנו לפני שבוע, בתוך האגרת שלנו יש 16 פרקים. ואנחנו נמצאים עכשיו בפרק האחרון, פרק תזיין. התחלנו את הפרק הזה לפני שבוע, ועכשיו, בעזרת השם, אנחנו נסיים את האגרת שלנו, אגרת שאול אל הרומים. ואנחנו נמצאים בפרק תזיין. עוד מעט, ואנחנו נתחיל עם פסוק י"ז. וכאן יש אנשים בתוך הקהילה הזאת, ושוב, הקהילה הזאת נמצאת בעיר רומא. אנשים בתוך הקהילה הזאת באמת אנשים טובים, אנשים עם אמונה, אלה שהם רצו לשרת את השם. לא לעשות הרצון שלהם, לא להגיב לפי מה בא להם לעשות, אבל הם הכירו את סמכות, סמכות השם בחייהם. אבל שוב, היו עוד אנשים, אנשים שהמקור שלהם מקור שונה לגמרי. לא מן השמיים, זאת אומרת שהם לא באו עם הרצון ועם יראת השמיים, הם באו כדי לגרום נזק. ומעניין מה שכתוב במקום שלנו, פסוק י"ז בפרק שלנו, פרק ט"ז, איגרת שאול אל הרומים, כתוב כאן, ואני מבקש מכם, אחי. אחי, שוב, אנחנו מדברים על המאמנים, אלה עם אמונה, אלה שהם רצו לעשות את תוכניתו של השם, להביא אור בתוך העולם הזה, לפי האמת, והאמת שהיא נמצאת רק במקום אחד. איזה מקום? בדבר השם, בכתבי הקודש. לכן כתוב כאן, אני מבקש מכם אחי. והנה מה שהוא רוצה שאנחנו נעשה, אם אנחנו נמצאים באותו מצב, באותה בעיה. הוא אומר כאן, הישמרו מן המעוררים מחלוקות ומן המכשילים. לכן לומדים משהו. לפעמים זה מותר להתווכח, אם אנחנו עושים את זה עם סיבה מוצדקת. מה זה? באמת אני רוצה לדעת את האמת. אני רוצה ללמוד אותה. למה? כדי ליישם כל זה בתוך חיינו, כדי לעשות את זה בפועל. אם אנחנו רוצים לעשות זה
זה בסדר. אנחנו מדברים על ויכוח באופן טוב. אבל לצערנו הרב, הנשים הללו, הם באו לא כדי ללמוד, לא כדי למצוא את האמת. הם באו עם מטרה אחת, כדי לשים לפני הקהילה מחלוקת. הם אהבו כדי לפקח עם השני, לא משנה מה הנושא, לא משנה מה שמישהו יגיד. הם רוצים תמיד להיות אנשים שהם עומדים נגד מה שראש הקהילה, אלה עם הסמכות כדי ללמד מה שהם אמרו. ושוב, למה? המוטיבציה שלהם כדי לגרום בעיות, כדי להכניס בתוך הקהילה הזאת נזק באופן רוחני. לכן מה שהוא אומר כאן, כתוב כאן, הישמרו מן המעוררים מחלוקות ומן המכשילים. ולומדים משהו מתורת משה. כתוב באופן מפורש, אסור לשים מכשול לפני איש עיוור. וכאן אנחנו לומדים משהו בנושא הזה, אבל יותר רוחני. לפעמים יש מישהו, והוא רואה טוב, הוא לא עיוור. אבל מה הבעיה? אין לו את ההבנה הנכונה. יכול להיות שהוא חדש באמונה. הוא לא למד הרבה. לכן מישהו כזה כמובן, אנחנו רוצים לעזור לו, ללמד אותו. אבל אלה, מה שהם רצו לעשות, הם רצו לשים מכשול לפני אלה, שקטן באמונה, במקום לעזור להם להיות גדול באמונה, מה שהם עשו, כמו שאני אמרתי לכם, הם רצו לשים מחלוקת וגם מכשול לפני אלה בתוך הקהילה. ופשוט לא כדאי לדבר עם האנשים הללו. הוא אומר כאן בפסוק שלנו, הפועלים, לכן אלה שעושים כך, תמיד יש להם ויכוח, תמיד הם רוצים לשים מכשול. כתוב כאן, הפועלים בניגוד ללימוד שלומדתם. ומה לעשות? כתוב כאן, והתרחקו מהם. מה טוב? ללכת במקום אחר. וכמובן, לא לעזוב את הקהילה, אבל לא להיות בתוך המחלוקת הזאת. לא כדאי. אין דרך כדי לפתור את הבעיה. הם לא רוצים פתרון. הם לא רוצים את האמת. הם רוצים לגרום בעיות. לכן, להתרחק מהם. ללכת במקום אחר בתוך הבניין הזה. ולהגיד להם, זה לא הדרך הנכונה. גם אנחנו לומדים בפסוק הבא, עוד פרט על אלה מסוג הזה. כתוב כאן, אנשים כאלה, מן הסוג הזה, אנשים כאלה אינם משרתים את אדוננו המשיח. לכן לומדים משהו. מישהו שמתאים לקהילות זה מישהו שבאמת הם רוצים לשרת את המשיח לפי שמו ישוע. מישהו שאין לו את הרצון הזה, אין לו את האמונה הנכונה, לא מתאים לו להיות בתוך הקהילה הזאת. זה קהילה של מי? אחים ואחיות. לא לכל בן אדם. לכן כתוב כאן בפסוק שלנו, אנשים כאלה אינם משרתים את אדוננו המשיח, אלא את הכרס שלהם. לכן, מה חשוב להם? התאווה שלהם. כרס, לפי חז"ל, כרס ותאווה, עניין אחד. אין להם את הרצון הנכון. אבל מן היצרה, זה מה שהם רוצים, לעשות כל דבר שהיצרה מבקש מהם. כמובן, אנחנו רוצים את
החלק הזה, היצרה, להיות איפה? על העץ. להרוג אותו על ידי אמונה. אמונה וגם האמת. כמובן, מישהו שלומד את האמת, הוא יותר חזק. ועל ידי אמונה במשיח, אנחנו מקבלים עוד עוזר. מי זה? רוח הקודש. ועל ידי רוח הקודש אפשר להתגבר על היצרה. ולא לשמוע לבשר שלנו, הנפש הבהמית, אבל לשמוע את רוח הקודש כדי לעשות רצונו של השם, לקיים את המצוות. זה מה שחשוב לנו, לשרת, לעבוד, להלל ולעזור ולברך. גם כתוב במקום שלנו, אלא את הקר שלהם, ובתוך הקהילה, האנשים האלה, אם הרצון לא טוב, לא מן השמיים, מה שהם יגידו, כתוב כאן שהם ידברו. איך? כתוב כאן, ובאמרי נועם, ובדיבורים יפים. אבל כל הדיבור יפה, כל המילים הללו, בסופו של דבר, כל זה לא עוזר. אין ברכה בסוף. למה? הנה מה שהם רוצים לעשות. כתוב כאן, הם מוליכים שולל את לב התמימים. זאת אומרת, מה שהם רוצים לעשות, לרמות. לא לדבר את האמת, אבל שקר. למה? שוב, לגרום נזק באופן רוחני לאנשים, למאמנים. מדוע? אלה שהם משרתים את הקרש שלהם. הם שייכים למי? לא להקדש ברוך הוא. אבל הם שייכים לאויב השטן. וכמובן, השטן תמיד הוא משקר. אין לו אמת בתוכו, רק שקר. והוא גם רוצה לגרום נזק לאנשים. ואם יש לנו טעות, מה קורה? על ידי הטעות יש גם סבל. והשטן וגם אלה שהם אוהבים לעשות מחלוקת וגם לשים מכשול, כמובן, הם רוצים לראות אנשים בסבל. אנחנו רוצים לעזור להם שיש להם ברכות. השם שהוא יברך אותם. זה מה שמעניין אותנו. אנחנו רוצים להשפיע על אנשים באופן חיובי, לפי המסגרת הנכונה. ואיפה נמצאת המסגרת הזאת? שוב, בדבר השם, לפי האמת. עכשיו פסוק הבא, פסוק יוטט, כתוב כאן, שמח אני עליכם. מדוע? שאול, הוא חכם בדברים רוחניים. הוא יודע מה טוב ומה לא טוב. לכן הוא שמח על האנשים הללו. מדוע? הנה הסיבה. כתוב כאן, כי סיוטכם נודע לכל. אלה, בתוך הקהילה הזאת, בעיר הזאת, רומא, מה הרצון שלהם? לציית לרצונו של השם. אפשר להגיד את זה בדרך אחרת? כמובן, לקיים את הרצון של השם. רצונו של השם לקיים את המצוות, לעשות דבר השם. זה מה שחשוב לנו. אנחנו יודעים דבר השם, אנחנו מדברים על מילים, ועל ידי המילים הללו אפשר להשיג חיים אמיתיים בעולם הזה, וכמובן, על ידי אמונה בחדשות טובות, הבשורה, אפשר להשיג מקום, מקום קבוע, איפה? במלכות השם. מישהו שייכנס שם, מישהו שיש לו את ההזמנה, האישור מהשם, האישור הזה בתוקף לעולם ועד. לכן אלה, יש להם את המחשבות נכונות. כתוב כאן, מה שהם רוצים לעשות, לציית את השם.
והעובדה הזאת כתוב, כל זה נודע לכל, כל אנשים, לא רק בעיר הזאת, אבל בעוד מקומות בעולם. וגם כתוב בחץ השני של הפסוק שלנו, אבל רצוני שתהיו חכמים לטוב. איך להבין את זה? להיות חכמים לטוב? אנחנו מדברים על איך מישהו שהוא יודע איך לנצל את הטוב בחייו. זאת אומרת, ליישם הכל מהשמיים בתוך העולם הזה בחיינו. מישהו שיודע איך לעשות את זה, כמובן שהוא חכם, ומה חשוב לו? כתוב כאן, אני רוצה לקרוא את זה שוב, הוא אומר פה, שתהיו חכמים לטוב. טוב, איך להבין את זה? מה דבר טוב? רק רצונו של השם. טוב, רצונו של השם, עניין אחד. אנחנו רוצים להיות חכמים במה הוא רצונו של השם. זה מישהו שיש לו חוכמה בראש שלו וגם בלב שלו. וגם כתוב בסוף הפסוק, ותמימים לגבי הרע. זאת אומרת, לא מכיר את הרע. השטן, הוא מכיר אך ורק הרע. אלה, ללא אמונה, הם הולכים תמיד ברע. אבל אלה, שיש לנו את האמת, אנחנו הולכים לפי מה שכתוב בדבר השם, אנחנו הולכים בהוכמה לטוב תוכניתו של השם. וכמובן, הבסיס של תוכניתו של השם, המצוות. מישהו לא נושע על ידי קיום מצוות, אבל מישהו שנושע על ידי חסד השם, באמונה בהבטחות השם. מישהו שנושע אין ספק על ידי הישועה הזאת, מה הוא? איש חדש. אם הרצון שונה, מה הרצון שלו עכשיו? לקיים את הרצון שלו. לקיים את המצוות. מצוות, אנחנו לומדים מה לעשות ומה לא לעשות. לפי מחשבותיו של השם. זה מה שאנחנו לומדים עכשיו. פסוק כף. אלוהי השלום יקריע במהרה את השטן תחת רגליכם. זאת אומרת, בקרוב, מה יהיה לנו? ניצחון. אני אוהב את הפסוק הזה. השם שהוא הבטיח לעשות כך. מה זה? עוד פעם. ואלוהי השלום. יש קשר מאוד מאוד חשוב בין כאן, מה שכתוב כאן, השלום, למלכות השם. לכן, לפני שהשם שהוא יקים את המלכות שלו, קודם כל, שהוא יביא לסוף האויב שלנו, לשים אותו בכלא, ובסופו של דבר, בתוך האגם שבוער באש וגופרית. כה הפסוק. ואלוהי השלום יכריע במהרה את השטן תחת רגליכם. חסד, אדוננו ישוע המשיח, עמכם. לכן כל זה בא לא על ידי המעשים שלנו. כמובן, המעשים טובים שלנו מאוד חשובים. כדאי לעשות כך, לקיים את המצוות. אבל הניצחון לא נובע מעבודה שלנו. הניצחון בגלל מה שהשם שהוא עשה כבר. מה זה? שהוא שלח את בנו, משיח צדקנו, כדי להיות את הקורבן מושלם, הפדות, כדי שיש לנו מה? יש לנו ברית חדשה. הברית החדשה, זאת אומרת, ברית שהיא בקשר למלכות. אנחנו למדנו שיש קשר בין המילה חדש למלכות. יוחנן השליח, שהוא לימד השם, שהוא נתן לו חזון. הוא ראה את מלכות השם במצב סופי. מה שאנחנו קוראים
ירושלים החדשה. ומה שהוא אומר שם, הוא הסתכל שם בחזון הזה, והוא אומר בסופו של דבר, הכל חדש. לכן חדש, המילה הזאת, באופן מיוחד, שהיא מתייחסת למלכות השם. לכן הברית החדשה, הברית, שהיא בקשר למלכות, מלכות השם. לכן כאן כל זה, רק אפשר להשיג את זה, עם התקווה הזאת, על ידי חסד השם. זאת היא הסיבה בגללה כתוב, חסד אדוננו ישוע המשיח עמכם. עכשיו פסוק כף א', כאן שרוצה לברך את האנשים ברומא הקהילה הזאת, ולא רק הוא, שאול, אבל עוד אנשים שהיו איתו. כתוב כאן על מישהו צעיר, אבל חזק מאוד באמונה, שהוא היה משרת טוב. כתוב כאן, תימותאוס, חברי לעבודה, וגם לוקיוס ויאסון, וסופי פטרוס, בני עמי. לכן כל אלה, למרות שיש להם שמות, שאנחנו לא חושבים שמות לפי השפה שלנו עברית, אבל הם היו באמת יהודים. אנחנו יודעים, אנשים באים חוץ לארץ, ולפעמים, בגלל לצערנו הרב, המצב שם, השפה האחרת, שהשמות שלהם, שמות שונים, אבל עדיין יהודים. לכן כתוב כאן, אנשים כמו תימותאוס, לוקיוס, יסון, וגם סוסיפטרוס, בני עמי, דורשים מה? בשלומכם. עכשיו לומדים מי היה הסופר של שאול. שאול, השליח, שהוא דיבר, אבל מישהו הקשיב וכתב. הסופר שלו, וכתוב כאן, אני טרטיוס, הכותב את האיגרת הזאת. גם הוא כתוב, שואל בשלומכם באדון. לכן הוא רוצה להוסיף את העניין הזה, האדון. משיח צדקנו, פסוק כף גימו. עוד אנשים, גאיוס, המערך אותי, ואת כל הקהילה דורש, זאת אומרת, האיש הזה, גאיוס, וגם הקהילה, שהוא היה חלק מהקהילה הזאת. כל הקהילה שהם רצו לעשות משהו, כתוב כאן, דורש בשלומכם. וגם עוד אנשים, כתוב כאן, ארטוס, גזבר העיר. לכן מישהו עם תפקיד חשוב, כמו שכתוב כאן, גזבר העיר. גם שהוא ועוד אנשים, כתוב, וקברטוס, אחינו, דורשים בשלומכם. לכן הרבה אנשים שהם גם רצו לעשות משהו, לגרום מחלוקת, לשים מכשול, ממש לא. הם רצו לברך עם שלום, ברכת שלום, לאלה שהיו בקהילה הזאת, בעיר הזאת, רומא. אנשים טובים, שם וגם אלה שאנחנו קוראים על השמות שלהם. עכשיו, פסוק הבא, פסוק כ"ה. והוא אשר יכול לחזק אתכם לפי בשורתי. לכן שוב, מה הרצון שלו? שאנשים עם אמונה אפשר להיות יותר חזקים באמונה. שוב, והוא אשר יכול לחזק אתכם לפי בשורתי. לא רק בשורה, אבל גם הוא רוצה להיות יותר מדויק, והכרזת ישוע המשיח לפי התגלות הרע שהיה כמוס בעיתות עולם. לכן למדנו, וכל עם ישראל ידע את זה, שיש משיח, ויש גם משיח, אפשר גם להשתמש במילה גואל. אבל מה לא ידוע? השם שלו, וגם מה בדיוק התפקיד שלו. פעם ראשונה שהוא ירד מהשמיים, והוא לבש בשר ודם, מה בדיוק שהוא עשה? כל זה, אפשר להגיד, לא ידוע לאנשים, כמו שכתוב כאן.
הרע שהיה כמוס בעיתות עולם, פסוק כ"ו. אך כעת, בפקודת אלוהי העולם, עולם, המילה הזאת תמיד, שיש קשר למילה הזאת עולם, למחות. לכן, בפקודת אלוהי עולם, זאת אומרת, אלוהים שיש לו מחות, נתגלה על ידי כתובים נבואיים. לכן, שוב, דגש על מה? נבואות. מישהו שהוא רוצה להבין את האמת, וגם להכיר את המשיח, התפקיד שלו, מה שהוא יעשה, וגם מי הוא, מה חשוב? נבואות. לכן כתוב כאן, כל זה נתגלה על ידי כתובים נבואים, ופורסם לכל הגויים כדי להביא עם לידי ציות שבאמונה. והנה הסיבה שאני אומר, מישהו עם אמונה, הוא רוצה לקיים את המצוות. למה? כתוב כאן בסוף הפסוק שלנו, וזה גם אפשרי למי? גוי, לא רק לעם ישראל. כמובן, הקריזה הזאת לגבי משיח, היא באה קודם כל לעם ישראל. כדי שעם ישראל ייקח את הקריזה הזאת ולתת את זה למי? לכל העולם. עד כדי כך גם כתוב, גם שהגויים, שהם יבין את זה. אם מה בסוף, כמו שכתוב כאן, ציות שבאמונה. מישהו עם אמונה, אין ספק שהוא ירצה לציית לתוכניתו שהשם, התוכנית שלו, הרצון שלו. פסוק אחרון שלנו, פסוק כ"ז. האלוהים אשר לו לבדו החוכמה. אנחנו למדנו, חובה לקבל חוכמה כדי לשרת, כדי להבין מה כדאי לעשות, מה לא כדאי לעשות. ואיפה שמישהו מקבל חוכמה? לא בעולם הזה, מהשמיים. והאמת והחוכמה, כל זה ירד מהשמיים ונכנס בתוך הספר הזה. כתוב כאן, האלוהים אשר לו לבדו החוכמה, לא הכבוד, בישוע המשיח, לעומי עולמים, אמן. לכן, הכבוד כלפי השם, איפה אפשר להשיג אותו, וגם לתת את זה חזרה להשם, רק על ידי אמונה במשיח צדקנו. מישהו שמשרת את השם על ידי ציות, ציות באמונה, אמונה במשיח צדקנו. זאת היא הדרך היחידה כדי להיות חכם, וגם לעשות את תוכניתו של השם באופן הנכון. נגמר הזמן שלי עד ההרצאה הבאה, וגם ספר חדש בשבוע הבא. עד הזמן הזה, תודה רבה לכם. שלום שלום. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה.